במקרה הייתה מישהי ששאלה אותי, האם יש לי פתרון לתת לה, או שזה רק פילוסופיות? מישהי שאלה אותי שאלה כזאת. אז אמרתי לה, אין לי פתרון לתת לך, וזה רק פילוסופיות, בגלל שאת לא רוצה פתרון, את רוצה פילוסופיות. מה זאת אומרת? מה הכוונה? הכוונה פשוטה. אתה מקבל לפי מה שאתה מבקש. אם אתה בא בדאווין של טוב לי, אני שבע, אולי זה עמד דרך אגב. אבל אם אתה בא בדאווין, אבל אם אתה מנסה לשדר כלפי חוץ, טוב לי, אני שבע, לא רע לי, אני מאושר, הכל טוב, יש לי איזו שאלה פילוסופית כזאת, תגיד לי, איך עובד המדמה הראשון? וואלה, באמת, אוקיי. עכשיו, למה באת מלכתחילה בשביל המדמה הראשון? באת בשביל סיבה אחרת בכלל. אבל אתה לא נעים לך להגיד, תקשיב, כשסתם אומר, תגיד לי, איך עובד המדמה הראשון? אוקיי, אז בוא נבלבל את המוח על המדמה הראשון, ואז בסוף במוח שלך אתה עושה בדימוי לבעיה המקורית, ואז אתה אומר, משהו שם מתפספס לי. אוקיי, אבל אם אתה בא עם בעיה ממשית ואמיתית, זאת הבעיה שלי, אז יש פתרון לתת לך. 100%. עכשיו אני רוצה להסביר את ה-100%. אם אתה תבוא עם בעיה שבאמת מציקה לך, ולא עם שאלה פילוסופית, 100% אני נותן לך פתרון לבעיה. עכשיו, ופתרון של 100% שאין אחריו פתרון יותר טוב ממנו, ואין פתרון פחות טוב ממנו, מושלם. עכשיו, אתה יכול להגיד לי רגע. עכשיו אתה לדוגמה, יכול להגיד לי להתקיל אותי, להגיד לי בוא נבדוק. אני יש לי בעיה, אין לי מיליון דולר. הנה, באתי לך בעיה אמיתית. תן לי פתרון 100%. נכון? הנה, הדבר מה אותך 100%, אני אסביר. כשבן אדם אומר, אני רוצה מיליון דולר ואין לי, נגיד, גם את השאלה עצמה, השאלה איך הוא שואל אותה, כי הוא יכול לשאול אותה בצורה פילוסופית, והוא יכול לשאול אותה בצורה אמיתית. מה זאת אומרת בצורה פילוסופית ובצורה אמיתית? יש בן אדם שאומר, תראה, אתה יודע, רע לי, למה רע לך? אתה יודע, כי אני חייב הרבה חובות ורודפים אחריי וזה, אוקיי. ואז אני אומר לו, אוקיי. ואז אני נותן לו איזה דברים לעשות כדי לפתור את זה. ואז הוא אומר, תראה, זה קשה לי, אני לא מבין, לא פה, לא שם. ובעצם, המסר שאני מנסה לומר, שהוא עצמו מבטא שהוא לא באמת רע לו מהבעיה שלו. זאת אומרת, הוא עצמו אומר, אני מתייחס לבעיה שלי כלבעיה פילוסופית. זאת אומרת, אם נגיד, בחורה אומרת, אני לא בזוגיות, רוצה זוגיות, אוקיי, אני 100% מסדר לך מה שאת רוצה מקבלת, 100%. אז אני אומר לך, אבל, מה את צריכה לעשות? לעשות מה שאני אגיד לך. אז אני אומר לך, תעשי איקס, תראה, אין לי כוח, אני פה, אני שם. עכשיו, את בעצם משדרת שלא באמת כל כך מציק לך זה שאין לך את הדבר. לא באמת מציק לך. זאת אומרת שבעצם את אומרת ששאלת את השאלה כחל, זאת אומרת שכשאמרת רע לי מה, חצי מזה זה הפילוסופי. כאילו, שאלה אמיתית פירושו, יש לי בעיה, ואם אני לא פותר אותה, אני לא רוצה להיות קיים יותר. זה נקרא בעיה. עכשיו, אם אתה אומר, יש לי בעיה, אבל אם אין פתרון, אני אסתדר איכשהו, אז מבחינתך, גם שסיפרת על הבעיה, זה הפילוסופי. בעיה זה משהו שבאמת כואב לך. שאתה אומר, אין אפשרות בעולם שאני לא אפתור את זה, ואני אפתור את זה, וגם אם אין אפשרות, אני אמציא את האפשרות. אבל אם אתה אומר, טוב, ואם אין אפשרות, אז אני אשלים עם זה, או אם אין אפשרות, אז לא יודע מה, אז בסדר, אז אתה לא באמת שואל בעיה. אתה בא בשאלה שהיא חצי בעייתית, חצי פילוסופית, ואז אתה מקבל תשובה שהיא 100% מתאימה לך, אבל בגלל שאתה מתייחס לבעיה שלך כבעיה פילוסופית, אז אתה גם לא מיישם את מה שאמרו לך, ואז אתה נשאר בפילוסופיה, ואתה אומר, אבל יש לי בעיה. אבל לא באמת יישמת את מה שאמרו לך, אם תיישם את מה שאמרו לך, אז יעבוד לך 100%, לא 99, 100% עובד בתנאי, שאתה ב-100% חושב שזאת בעיה. כי אם אתה מספר לי לבעיה שלך, אתה לא באמת חושב שהיא בעיה, זאת אומרת שאתה עצמך עושה צחוק מהבעיה שלך. אז למה שתתייחס ברצינות לפתרון? עכשיו, אז אתה לא מתייחס ברצינות לפתרון, ואז הבעיה לא נפתרת, ואז אתה אומר, הוא לא פותר לי את הבעיה. לא, לא, אתה לא יישמת את הפתרון, כי אתה לא מכיר בכך שיש לך בעיה, כי קשה לך להגיד, יש לי בעיה, זה ממש רע לי. אתה בא בדאווין, ואתה יוצא עם דאווין. כן. הבנתי מה שאמרת. הייתה הדין, משהו, אני רוצה לשאול שאלה. הבנתי משהו, זה יותר מדויק. הבנתי שאני בעצם לא מאמינה שמישהו יכול לתת לי פתרון. ולכן, זאת אומרת, תשאלי את השאלה, אני אתן לך פתרון. 100%. זהו.
ולכן היא לא יכולה לבוא. אבל תזדהי איתה. רגע, אני מזדהה איתה, אבל הבנתי שזאת תנוקת המוצא שלי, ולכן אני לא יכולה לבוא עם בעיות, בעיות כואב כי הרגל. כי אני יודעת מה אני אגיד שכואב כי הרגל, אם הוא לא יכול לתת לי תשובה. אם אני חושבת, אני לא יכולה לתת לי תשובה. ואז אני לא חושבת, תוסיפי את זה מדי פעם, גם בתוך כדי הטקסט. ואז מה שקורה, אני עומדת, למדתי טכניקה מסוימת, להביא, זה לא בגלל שזה שהוא ככה הולך את הכל בסדר אצלה, אלא אני הולכת למקום הזה, אני אומרת, אוקיי, פילוסופי, גדול, ומהגדול אני אכנס לקטן. אני אמד על הרגל, על הבעיה. אבל אז הוא אומר שאת לא משוכנעת שאין פתרון לרגל. לא, לא. אז מה אני מנסה לומר? שאני מנסה לומר שברגע שאני באה ושואלת בגדול, בגדול אני יכולה לפתח את התפיסות שלי, ואז אני עוד פעם, זה במקום הזה שאני לא מבינה שמישהו אחר יכול, אני חושב, זה חלק מהבדידות, שמישהו אחר יכול לתת לי מענה לבעיה שלי. עכשיו אני אומר לך, מה שאת צריכה לעשות, תקשיב לדרך אגב, אני מסביר לך משהו, לא משנה אם הוא אלוהים. גם לא אלוהים. גם לא אלוהים. כנראה, אם אמרת, כנראה זה מה שאת לא מתוכל. אני באמת, כנראה שאני לא מתוכל. אני רוצה לתת לך טיפ, אני רוצה לתת לך טיפ, אני רוצה לתת לך טיפ. איזה עבודת הכנה את צריכה לעשות לפני מפגשים פה? באופן כללי. יש אנשים שחושבים שלפני מפגש צריך לעשות מדיטציה ולהירגע כדי להתרכז. זה הכנה לא טובה. לפני מפגש אתה צריך לשבת ולעשות רשימה, מה הדברים שאני הכי שונא? מה הדברים שאם ממשיכים להיות בחיים שלי, אני חופץ מהגן. מה הדברים האלה? ובאנרגיה כזאת לבוא לפה. אני חייב להיפטר ממשהו ב-100%. תפתור אותי מזה, תתיק את הכתבים מה יסבירו לך. אבל אם אתה בא לפה כזה רגוע, מדיטציה, הכל טוב, הכל זה, אז מה שאמרתי לך, בא והלך ככה, כמו מגרינה, לא, אני לא נותן לך כלום. ואם אתה צריך לעשות עבודת הכנה, מה הדברים שאני חייב להיפטר מהם? ושאם הם ממשיכים להישאר פה, אני שוקל למטוש. תבין? אל תמטוש, כי יש פתרון, אבל מה הדברים האלה? אבל תנסה להגיד כאילו תבוא עם הצעת של ככל שתרגיד יותר עליך, ככה אפשר יותר לתת לך. כי אם אתה בא ואומר, אני סווה, זאת אומרת, אני לא מצליח לסבוע מהאוכל שהוא נותן לי. למה אתה לא סווה מהאוכל שהוא נותן לך? כי אתה אומר שאתה סווה, אז אתה לא אוכל. אבל אם תגיד, אני רעב, רע לי, על סף ירוש, לא יודע מה, אז וואלה, אני אתגיד לך תעשה, אתה מיד תעשה, וזה יעבוד לך. וגם אז זה לא יעבוד לך ב-100%, כי לא באמת רע לך. אבל אם תעשה, לא משנה, בכל מקרה, ככל שתהיה אותה יותר ישר וכן עם עצמך, ככה הדברים יסתדרו, כי או שתודה שלא באמת רע לך, ואז אין בעיה, או שתודה שבאמת רע לך, ואז יש פתרון. לא פעם, אתה גם לא חייב להגיד שרע לך. לפחות תהיה מספיק ישר וכנה עם עצמך להגיד לא באמת אכפת לי לפתור את הבעיה הזאת. זאת אומרת, זכותך להגיד, את לא חייבת לבוא מתוך מקום של, תראה, אני חייבת למצוא זוגיות, ואם לא אני מתאבדת. אבל את חייבת לבוא מקום אמיתי, מה האמת שלך? עכשיו, אם האמת שלך היא, אני חייבת למצוא זוגיות, ואם לא אני מתאבדת, אז שימי את זה על השולחן ותקבלי זוגיות. אוקיי? עכשיו, אבל אם האמת של אחי, אני מאוד רוצה למצוא זוגיות, אבל אם אני לא אמצא זוגיות, אני לא אתאבד, אז אל תעמידי, למה? כי לא באמת אכפת לי, אז אל תעמידי פנים של תקשיב, אני ממש רע לי, אני בודדה וזה וזה. כי אם אתה מעמיד פנים שירה עליך, ונותנים לך פתרון, ואתה לא באמת מוכן להודות שירה עליך, ואז אתה לא מיישם את הפתרון, אז אתה נשאר עם המחשבה שאומרת שירה עליך, ולא יישמת את הפתרון. אבל לא, ואתה לא באמת מבין שזור עליך. כאילו, תנסה להתקייל למה האמת? באמת רע לי? באמת אני לא רוצה את זה? מה האמת? תבוא עם זה והסתדרת. ואמרת שאין אמת. את בטוחה שאין אמת? לא שלי, שלך. את בטוחה שאין אמת? כן. אז מה אכפת לך מה אני אמרתי? אכפת לי. לא, את אומרת, אתה אמרת ש... אני הבנתי. יש לי שאלה, יש פה קיר? כן. יש פה קיר יפה. אם אני אומר לך, תזוזי מהקיר נגיד, ואז אחר כך תגיד לי, אתה אמרת שיש קיר, או תגיד לי, אבל יש קיר? אני אמרתי שתזוזי מהקיר. לא, בעיקרון, אם את בטוחה במשהו, אז את לא אומרת, אתה אמרת. זאת אומרת, ככה זה. אז אני מבינה שאני מתחברת לזה שאפשר להפוך כל דבר, ולא כל דבר זה אמת אבסולוטית. זאת אומרת, אין אמת אבסולוטית, נקודה. עכשיו, את בטוחה בזה ב-100%?
אני אסביר לך למה את לא בטוחה בזה. כרגע, כרגע, כן. אני אגיד לך למה את לא בטוחה בזה כרגע. קודם כל, כי אין אמת אבסולוטית, ואולי זה עצמו לא נכון. דבר ראשון. עכשיו תקשיבי, מה מונע ממך לחוות את זה? את רואה פה קיר, את מסוגלת, את מרגישה אותו, את מסוגלת לשכנע את עצמך שאין פה קיר? אם לא, זה אומר שאת לא, זה אומר שאת מאמינה שלכל דבר יש הפך. את לא באמת חובה שלכל דבר יש הפך. יש מלא אנשים שהם הגיעו, יש מלא אנשים שהגיעו להערה. הם הבינו שלכל דבר יש הפך. אז היא הערה, במקרה זה קשור אליי, כי עד שהם לא הכירו אותי, הם בכלל לא ידעו שיש את הרעיון הזה. כל המשנה, הם איכשהו שמעו ממני, ואז אמרה, נכון, לכל דבר יש הפך, הנה הגעתי להערה. אוקיי? אתה באמת מסוגל בכל רגע נתון את כל מה שאתה חושב לחשוב את ההפך שלו? אם לא, אז אתה לא באמת, אתה לא באמת מבין מה אמרת בכלל. אם את היית חושבת, אם את היית חושבת באופן סובייקטיבי שאת מסוגלת לשכנע את עצמך שאין פה קיר ולחוות את זה, אז לא היית מפחדת שיפול עלייך הקיר באופן מוחלט, רק באופן יחסי. כי את יודעת, אני בוחרת, אני יכולה לשלוט בזה, אני יכולה לשלוט בחושים שלי, אני יכולה לשלוט ברצונות שלי, אני יכולה להחליט שאני רוצה את מה שאני לא רוצה ושאני לא רוצה את מה שאני כן רוצה. עכשיו, אם את תצליחי לשכנע את עצמך, באופן סובייקטיבי אני אומר, אבל אם תצליחי לשכנע את עצמך, שאת מסוגלת את הדבר שאת הכי לא רוצה לרצות אותו, והדבר שאת הכי רוצה אותו לא לרצות אותו, ושאת מסוגלת לא להאמין לשכל של עצמך, אז את כבר לא תפחדי מהחיים בצורך העניין. אחת תבחרי, אני רוצה להשתתף במשחק, לא רוצה להשתתף במשחק, יש לך בחירה. ורק אז את באמת מבינה שלכל דבר יש הפך, כי את יודעת מה ההפך, ואת מסוגלת לראות את ההפך. אבל מספיק שיש דבר אחד בעולם, שאת לא רואה כרגע את ההפך שלו, את לא באמת... אז יש, קיר. זה דבר נכון, ולכן, לא רק קיר, זה שאת לא רוצה שיהיה לך כאב. מה את יותר בטוחה, שיש קיר או שאת לא רוצה שחייבו לך? בטוחה שיש. יותר מזה שאת לא רוצה שחייבו לך? את רוצה להרגיש טוב? את לא יודעת? עכשיו התחילו להרגיש לך. אני עכשיו מתחילה רק להביא את התורה שלך, וזה קצת בלבלות, ואני צריכה ככה...